זוכרים מה קרה כשאנדרטייל יצא? אף אחד בהתחלה לא שמע על זה, אבל בסופו של דבר זה תפס תאוצה מטורפת. ולא שלא הגיע לו, אנדרטייל זה באמת חוויה מטורפת שאם עד עכשיו משום מה לא עברתם, אז למה אתם מחכים בדיוק? בכל אופן, וואן שוט הוא משחק שלפי מה שהבנתי מושווה הרבה מאוד לאנדרטייל מהבחינה הזאת. הקטע הוא שטכנית, וואן שוט יצא לפני אנדרטייל, אז למה אנחנו לא שומעים הרבה דברים מעולים על וואן שוט כמו על אנדרטייל? ואם להגיד את האמת, הסיבה המרכזית לכך היא כנראה הקטע שלא הרבה אנשים שמעו על המשחק. אני במקרה הגעתי עליו אחרי שראיתי אותו במומלצים שלי בסטים, וראיתי שהביקורות שלו די בשמיים, אז נהייתי סקרן. ואחרי שקניתי ושיחקתי אותו, אני יכול לדווח לכם שלמשחק הזה מגיע הרבה יותר אהבה ממה שהוא מקבל, אבל לפני שניכנס על המשחק יותר לעומק, קודם קצת היסטוריה. וואן שוט בכללי יצא ב-2014 בחינם. האמת, אתם יכולים עוד להוריד את הגרסה הזאת אם תרצו לעשות זאת, אבל עליה לא נסתכל היום. לא, היום נסתכל על הרימייק של המשחק שיצא ב-2016. הרימייק הוכן על ידי היוצרים המקוריים, יחד עם גיר a.k.a. צ'יזר. אין לי שמץ מי זה או מה זה, אבל חשבתי שזה אולי יגיד לכם משהו. עכשיו, חשבתי שיהיה מעניין לציין שהגרסה המקורית של המשחק הוכנה בחודש אחד בלבד. המשחק בכללי הוכן בשביל תחרות של אינדי גיימקר. ווואו, כל הכבוד, אני מתכוון, להכין משחק זה גם ככה קשה, אבל בחודש אחד? נייס. כמו שאולי כבר ניחשתם, המשחק הזה הוא פאזל אדוונצ'ר, וכמו שציינתי בהתחלה, אם אהבתם את אנדרטייל, אני חושב שתענו גם מהמשחק הזה. וכמו הביקורת של אנדרטייל, אני לא מתכנן לעשות כאן ספוילרים משמעותיים מדי לסיפור, אבל עדיין, אם מישהו רוצה להימנע מזה, בבקשה תעברו אל הזמן שנמצא על המסך. קודם כל, הפרוטגוניסט לא שקט. וואו, זה כל כך הפתעה נעימה, סוף סוף דמות ראשית שהיא אשכרה... טוב, דמות, עם רגשות משלה, מחשבות משלה, ולא פאקינג קופסת קרטון. זה מעולה, זה כבר פלוס בספר שלי. מהרגע שתתחילו את המשחק, אתם ישר תבינו עד כמה הנרטיב שלו מעולה. באמת, לא ייקח לכם הרבה זמן עד שתשאבו אליו. אז מה בעצם העלילה של המשחק? טוב, יום אחד, ניקו, ילד או ילדה או... אין לי שמץ, קם או... כמה... זה עומד להיות בעייתי. ניקו נראית לי כמו ילדה, אז מעכשיו נתייחס לזה בגוף נקבה. בכל אופן, יום אחד ניקו קמה במקום לא ידוע. שם היא פוגשת בפעם הראשונה את האנטיטי, שאומר לה שלא שווה לנסות להציל את העולם, ואז הוא שואל אותה אם היא באמת רוצה לנסות ולעשות זאת בכל מקרה. אם כי זה אף פעם לא נראה כאילו הוא מדבר על ניקו, אלא אל מישהו אחר. מפה לשם, ניקו מוצאת את הנורה, והיא לוקחת אותה איתה. כי, היי, תמיד צריך שיהיה לך נורה איתך. כן. פאק פנסים, פנס על לחלשים. גברים אמיתיים לוקחים איתם נורה, או גברות, מה שזה לא יהיה, נו. בהמשך הדרך, ניקו פוגשת את הפרופט בוט, שמספר לה שניקו היא בעצם המשיח, וכי השחקן עצמו הוא אלוהים. אוקיי, תנו לי להדגיש משהו. אם חשבתם שהקיר הרביעי של אנדרטייל היה שבור, קלירלי לא שיחקתם את וואן שוט. כי וואן שוט לוקח את הקיר הרביעי ו... His name is John. כן, טוב, הבנתם את הקטע, המשחק מרסק לגמרי את הקיר הרביעי. עד כדי כך מרסק אותו שאתם השחקן הוא דמות בתוך המשחק. כן, אתם דמות עם דיאלוג, עם הפרסונליטי שאתם בונים, דמות. ולא רק זה, לא, שבירת הקיר הרביעי לא נגמרת שם. זה אשכרה גם גיימפליי מכניק משל עצמו, אבל כדי לא לעשות יותר מדי ספוילרים, אנחנו לא ניגע בזה. פרופט בוט מספר לניקו שהנורה שהיא מצאה היא בעצם השמש של העולם שלהם. והמטרה של ניקו זה להחזיר את השמש של העולם ולחזור אל העולם שלה. עכשיו, ככל שתמשיכו ותתקדמו במשחק, אתם תגלו עד כמה הקטע הזה לא בדיוק פשוט, וכשתגיעו לסוף המשחק, אתם תהיו בהתלבטות נפשית קשה, כי גם במשחק הזה יש לכם קצת בחירות. עכשיו, אמנם זה לא בחירות כמו באנדרטייל, אבל אלו עדיין בחירות שיתנו לכם דילמה קשה. הסוף הראשון של המשחק גרם לי להזיל דמעה, כן, עד כדי כך, ובגלל שממש לא הייתי מרוצה, הלכתי ושיחקתי את המשחק עוד פעם, וגיליתי שכל המשחק משתנה כמעט לגמרי, אני לא צוחק. אני מקווה מאוד שלא התחברתם על הדמויות יותר מדי, כי הפלייפור השני מלא בסבל של הדמויות הללו. הפלייפור הראשון שלכם במשחק זה סיפור די רגוע וחמוד, שרק הסוף שלו באמת נותן אינטרודקשן לסבל שעלול לבוא, אבל הפלייפור השני שלכם, הוא ייתן לכם תקווה. ואז ייקח אותה ממנה כמעט ישר. זה אומנם לא ברמה של נגיד Attack on Titan, אבל ג'יזס!
עכשיו, אני צריך לציין שבפלייפור הראשון שלי לא התחברתי יותר מדי לדמויות ולעולם. רק היה לי קווסט מסוים בראש שהייתי צריך להשלים וזה כל מה שהיה אכפת לי ממנו. לא, היחידה שבאמת התחברתי אליה הייתה ניקו, וזה חלק מהסיבה ללמה הסוף הראשון השפיע עליי כל כך. הפלייפור השני אבל, טוב, שם כבר התחברתי כמעט על כל הדמויות, וזה די עצוב בהתחשב במה שהולך שם. אבל הסוף טוב, אמיתי לפי דעתי, היה כל כך מתוק, זה פשוט חימם לי את הלב והרגיש מספק. באמת שזה הוציא אותי מהמשחק כאילו עברתי חוויה חשובה. ואתם יודעים, זה כנראה מה שעברתי. הכתיבה של המשחק די טובה, הדיאלוגים כתובים יפה וגם הדברים שאפשר למצוא בעולם מוסיפים עוד מידע, אם כי לפעמים טיפה חופרים. בין הדברים שהכי בולטים במשחק הזה, הוא האווירה שלו והצ'ארם שלו, שאותו אפשר לקבל רק מאיך שהמשחק נראה. ואם זה נאמר, אני לא חושב שזו שאלה בכלל, אבל אני אוהב את הוויז'ואל של המשחק. גם את הגרפיקה, גם את הקרקטר דיזיין וגם את הארט סטייל. אוקיי, אז כדאי שנדבר על מה בעצם אתם עושים במשחק. לא כמו באנדרטייל, אין בוואן שוט באטל סיסטם. הפוקוס המרכזי כאן הוא פתירת פאזלים והאינטראקציות שלכם עם העולם, דבר שאני מרגיש שהמשחק באמת מעודד. הפאזלים של המשחק די חמודים ויצירתיים, אז כן, היו לי פעמים שנתקעתי על אחד, אבל עם קצת מחשבה מחוץ לקופסה, לא תהיה לכם יותר מדי בעיה. משהו שתצטרכו להתרגל אליו זה שאם יש לכם אייטם, אתם צריכים לבחור אותו דרך המניו כדי להשתמש בו, שזה טיפה מוזר בהתחלה, אבל מתרגלים לזה מהר. הדבר הזה מוסיף גם משהו חדש, שזה בעצם שילוב אייטמים, והשילובים האלה יעזרו לכם לפתור פאזלים. האמת, זה הדבר היחיד שהשילובים האלה יעשו, כי זה לא מתפתח או יכול בדיוק להתפתח למקום אחר, שזה די חבל, אבל המשחק הזה יחסית קצר, אז זה לא כזה ביג דיל. במשחק אתם תהיו באזור מסוים, תפתרו בפאזלים, או יותר נכון את הבעיה המרכזית באזור, ואז תעברו לאזור הבא. כל אזור של המשחק הזה יחסית ענק, ככה שאני באמת שמח שיש אפשרות פסט טראבל, כי זה חוסך הרבה מאוד זמן, אבל אם יש משהו שאני לא מבסוט ממנו, זה ה-World Design. כמו שאמרתי, האזורים של המשחק יחסית גדולים, אבל יש בהם פשוט חלקים ריקים, ואם הם לא ריקים, אז עדיין אין לכם בדיוק מה לחפש בחלקים האלה, שזה די חבל. אולי הייתם יכולים למצוא אייטמים שונים שיעזרו לכם בהמשך הדרך, או דמויות חדשות שיהיה להם פליי-אף כלשהו, או פשוט משהו, במקום להסתובב סתם ככה במקומות מבוזבזים. זה גורם לאקספלוריישן להפוך לטיפה יותר מבוזבז. אני גם חייב להגיד שציפיתי הרבה יותר מהמוזיקה. היא נחמדה כשהיא ברקע, אבל היא די נשכחת בקלות. אם כי אני חייב לציין לטובה את הסאונד אפקטס, כי הם באמת רק מוסיפים לאווירה היפה של המשחק. בסופו של דבר, וואן שוט מקבל 9 מתוך 10. יש למשחק ריפליי ואליו, ויש רגעים שהמשחק פשוט נוצץ בהם. בעיקר עם הרגשות שהוא יגרום לכם להרגיש, כאילו הזלתי דמעה, ודי קשה לגרום לי להזיל דמעה. אם אהבתם את אנדרטייל, אני באמת חושב שכדאי לכם לתת למשחק צ'אנס, מגיע לו הרבה יותר תשומת לב ממה שהוא מקבל. עם מכניקס מגניבים, נרטיב אדיר, כתיבה מעולה ופרסונליטי מדהים, וואן שוט הוא כן משהו ששווה חלק מהזמן שלכם. עכשיו, בניגוד למה שחלקכם חושבים, אין לכם באמת רק שוט אחד. פאק, רגע, שכחתי. לפי הרשימה המשחק הבא אמור להיות סופר לוהט.